ערב טוב לכולם. אנחנו עומדים לקרוא השבת פרשת מטות מסעי, ויש כמה עניינים בפרשה. הפרשה מתחילה בעניינים של נדרים, שבועות, הציווי של הקדוש ברוך הוא למשה רבנו לנקום במדיינים. למה צריך לנקום במדיינים? בגלל שהמדיינים בעצת בלעם העמידו בחורות גויות ברחובות והפילו את בני ישראל בעבירות. 24,000 מהם נהרגו, נרצחו, רצחו את עצמם, שילמו את המחיר. אפילו בחטא העגל לא היה כזאת טרגדיה. מאז קום המדינה ועד היום, בכל מערכות ישראל, חללי צה"ל וקורבנות טרור, פיגועים וכו', לא הגענו ל-24,000. זה בערך המספר, 24,000 פלוס מינוס, כמה... בערך זה המספר. לצערנו הרב זה עולה כל יום. אבל 60-70 שנה, כמה לוויות, כמה טרגדיות, כמה אסונות, כמה שכול. כל זה קרה ברגע. הלכו לבנות מואב ובנות מדיין. תכף נראה למה מואב לא מוזכרים פה, זה גם כן פלא. ושילמו מחיר כבד. התחילו ליפול אלפים בעם, זה לא צחוק. 24,000. אם תעשו עכשיו שורה של 24,000 גופות, זה מכאן עד מנהטן. מכאן עד מנהטן, שורה, תחשבו. כמה זמן לוקח בבוקר לנסוע? חצי שעה, שעה? 24,000 גופות. לא צחוק, מה זה? זה צחוק? מספר כזה ענק? כל שני גופות זה בערך מטר. נכון או לא? שני גופות, הרוחב שלהם זה מטר. בערך שני... אז זה... 12,000 מטר, 12 קילומטר, זה בדיוק מפה למנהטן. שני גופות? תלוי. תלוי, רוחב. רוחב, אני מדבר ברוחב. אם נשכיב אותם ככה, זה מכאן עד מונסי. זה כבר סיפור אחר, כן, לאורך. טוב, למה אני חותר? לאן אנחנו מגיעים פה? כן? צריכים להבין באמת כמה סודות שיש בפרשה. אתם יודעים, דרך התורה אנחנו לומדים מה השם חושב עלינו, מה השם חושב על העולם, איזה דברים השם אוהב, איזה הוא שונא, מה הוא מתעב ממש, על איזה דברים הוא מוכן לסלוח יחסית בקלות ועל איזה דברים הוא כמעט ולא מסכים למחול. כל הדברים האלה לומדים אותם מהתורה. יש שני דרכים ללמוד. דרך אחת מדברים שכתובים במפורש בתורה, כן? התורה אומרת, כך וכך תיזהר לא לעשות, כך וכך מצווה לעשות. אז הם מבינים, לא צריך להיות גאון של קוראים, הם מבינים. יש הרבה דברים שלומדים דבר מתוך דבר. למשל, אם רואים בתורה שהעונש של רוצח הוא עונש מוות בסייף, ורואים שהעונש של מחלל שבת זה עונש מוות בסקילה וקרת לנשמה, מה מיד מבינים למי שבר דעת? אם בורא עולם נתן עונש יותר חמור למחלל שבת ממה שהוא נתן לרוצח, וכולנו מבינים שלרצוח זה דבר הכי שפל שיש, איך זה ייתכן כזה דבר? התשובה, למרות שלא הרגילו אותך בבית ספר א' ד' גורדון או בשנקין שחילול שבת זה עבירה חמורה מאוד, אף אחד לא דיבר על זה, אבל על רצח כן דיברו, כי זה גם בעולם החילוני דבר שפל. אבל בעולם החילוני אין שום בעיה לנהוג במכונית בשבת או להדליק חשמל או אש וכו', כי התרגלו ככה. אבל האמת של השם אף פעם לא השתנתה. מה, זה שאנשים החליטו לחיות באורח חיים שונה מההוראות של היצרן, זה אומר שהוראות היצרן השתנו בהתאם לתאוות של האנשים? זה ודאי שלא יהיה. אלא מה מבינים מכאן? שהעונש יותר חמור. רואים מכאן שהעבירה בעיני בורא עולם היא חמורה יותר, ולכן הוא נתן לזה עונש יותר חמור. יש רק פעם אחת שהכלל הזה שאמרתי מתהפך. מה הפירוש? בדרך כלל לפי גודל העונש יודעים מה גודל העבירה. אבל יש פעם אחת
שהעונש הוא אחר. למשל, העונש של נערה נשואה, אשת איש גמורה, פחות חמור מעונש של נערה מאורסה שבגדה. עוד פעם, יש חופה וקידושין, זה נקרא נערה מאורסה. זה לא כמו היום אומרים, כבוד הרב, התארסתי. מה זה התארסתי? הביא פרחים להורים של החברה שלו, נתן לה איזה טבעת, ועשו מסיבת אירוסין, באו כל הבוחרים, רקדו עד אור הבוקר, שבע קומות של אוכל, פרחים, מתנות, שרשראות, וכל הנדוניה וכו', ריקודים וכל החליפות, שכחתי כמעט, כל החליפות והתרבושים, ובסוף, במחרת הבחורה אמרה, אני החלטתי שאני לא רוצה להתחתן איתו, אין מה, לא צריכה גט, לא צריכה כלום, סתם, הייתה מסיבה, נו, אז נהנו, אכלו קצת כבש, הבנתם? זה לא נקרא אירוסים של התורה. אירוסים של התורה זה חופה וקידושין, חופה. מה זה חופה? מעמידים ממש חופה. אומר לה, הרי את מקודשת לי, שם לה טבעת על היד, היא מסכימה, עושים כתובה, הכל. זה נקרא נערה מאורסה. ויש רק עוד שלב אחד אחרי זה. מה הוא? שהתייחד איתה, היה ביניהם יחסים, ועכשיו היא כבר, למה קוראים לו בעל? מזה שהוא הראשון שבועל אותה. עכשיו היא נבעלה לו, והקידושין הוא שלמו. זה נקרא אשת איש, גמורה. אבל גם במונסר הייתי עושים אירוסים במשפט, זה לא נקרא אירוסים? לא, זה לא, אירוסים שעושים היום זה סתם מסיבה שמצהירים על הצהרת כוונות. קומיטמנט. קומיטמנט, שאנחנו אומרים. אבל גם זה, גם זה, אם לא הלך, לא היה קידושין, נגמר. למרות שאצל האשכנזים, אצל חלק מהם מאוד מחמירים בזה, כי אומרים שזה כמו נדר, אפילו עד כדי כך שמעתי שיש כאלה שמורים, תתחתנו ותתגרשו למחרת, עדיף מאשר תשברו אירוסין. אני לדעתי, אני לא מבין מה, מאיפה בא הדבר הזה, זה נראה בעיניי, צריכים לראות את הראיות שלהם, ממה הם מביאים את זה, אבל על פניו זה נראה בעיניי דבר שממש לא מובן. בכל אופן, אני רק מסביר לכם שמהתורה, האירוסין של היום זה כלום. אירוסין של פעם זה ממש חופה וקידושין. שם לה טבעת, הכל, עשו חופה וכו'. טוב, אחר כך שעברו לגור, ונגמר הייחוד שלהם וכו', אז היא נחשבת אשת איש, אישה נשואה. עכשיו, אישה שבגדה בבעלה, אחרי שנבעלה לו כבר, העונש שלה פחות חמור מאישה שבגדה בבעלה לפני שנבעלה לו. איך זה ייתכן? הרי כולם מבינים, אין בזה שום ספק, התורה בעצמה אומרת, שאישה שכבר הייתה עם בעלה, זה עוד יותר חמור עכשיו. שניהם אסור. שניהם עונש מוות. אבל איזה עונש מוות יותר קשה בזמן שהיא הייתה רק מאורסה, שהייתה חופה ושם לה טבעת ואמר לה, הרי את מקודשת לי, אבל עוד לא הספיק להתייחד איתה. לא הספיק. בין כאן לבין שהלכו לבית, היא בגדה בו. ועוד לא הייתה איתו. אז לכאורה זה פחות חמור. אפילו ששניהם זה עונש מוות. אבל התורה, כדי להתריע, להרתיע את האנשים, הרי מה קורה? האנשים אמרו, אני עוד לא הייתי איתו, אז אני יכולה עוד להתחרט. זה לא, עוד לא היינו, עוד לא הייתה ביאה. אז לכן זה לא כל כך חמור, אני לא רוצה אותו, התחרתי. עמדתי לידו בחופה, הוא לא מצחצח שיניים, לא רוצה. שומעים? סתם, אני נותן דוגמה, כן? אז היא אומרת, לא רוצה, לא רוצה, לא, לא נותן לך גט, מה פתאום? הרגע התחתנו, מה, את רוצה לבאש אותי? הלכה ברחה עם איזה חבר שלה לשעבר. העונש שלה מהתורה יותר חמור מזה אם היא הייתה איתו. שנה, שנתיים חיה איתו, ואז היא בגדה, גם עונש מוות. אבל פחות חמור. למה? הרתעה. שבחור רצה להרתיע. למה? שזה קל בעיני האנשים. אותו דבר למשל, בהלכות יום טוב. בשבת יותר חמור מיום טוב, זה ברור, כן? חלל שבת, עם כל זה שיום טוב זה גם כן איסור מהתורה, חילול שבת זה איסור חמור עם קרד ועונש מוות, חמור ביותר. ומי שמחלל שבת הוא לא נחשב בכלל כיהודי, הרי הוא כגוי לכל דבר, הוא מסיר מעצמו את היהדות עד שיחזור בתשובה, כן? מכל מקום, מוקצה ביום טוב יותר חמור משבת. חכמים שקבעו דיני מוקצה, מה, שבת הרבה יותר חמור, מה, חכמים לא יודעים את זה? ברור שיודעים, זה כל ילד בישיבה יודע את זה, כן? אלא מה עשו החכמים?
כדי להרתיע את הציבור שקל בעיניהם. מוקצה יום טוב, מותר לבשל, מותר לטלטל. זה לא חמור כמו שבת. זה פחות חמור, יש יותר קולות ביום טוב. אמרו לך, מוקצה יותר חמור משבת. למה? כדי ליצור הרתעה. יש כאלה מצבים. אבל בדרך כלל אמרתי לכם מה הכלל. ככל שהעונש יותר גדול, כך מבינים על גודל העבירה. נתקדם הלאה. הפרשה מתחילה, וידבר משה אל ראש המטות, את ראשי המטות לבני ישראל לאמור. משה בא לקודקודים, קודקודים, כל אחד שהוא איש חשוב, ראשי המטות, והוא נותן להם עכשיו שיחה. למה? קודם כל תדעו דבר אחד, יש שני סוגי מנהיגים בעולם. אני מדבר על כל סוגי המנהיגים, מראש ממשלה, נשיא וכו', מפקד צבא, בוס בעבודה, מפקד צוות, רב, גבאי של קהילה וכו' וכו'. יש הרבה קודקודים בעולם. יש שני סוגי קודקודים. יש אנשים שהם פוליטיקאים. מה פוליטיקאים? עושים מה שטוב להם לנוכח הנסיבות. למשל, מגיעים מאירופה לישראל, מתחנפים לממשלה הישראלית, באים לדבר בכנסת, בניתם פה, כל הכבוד לכם, אתם העם המתקדם, אתם זה, ובפפפפה, ואנחנו נתמוך בכם וכו'. כעבור רבע שעה נוסעים לשטחים, אנחנו לא נסכים עם כיבוש עם, מה שהישראלים עושים לכם, אנחנו לא תומכים. לפני רבע שעה דיברת הפוך, יא נבל מנובל. אלא מה? פה אני צריך שהישראלים יאהבו אותי, אז אני אומר מה שהם רוצים. ועכשיו אני רוצה שהערבים יאהבו אותי, אז אני אומר מה שהם רוצים. אני עכשיו אלך לסין, אני אגיד מה שהם רוצים. אני אלך לטיבט, אגיד הפוך. הבנתם? זה פוליטיקאים, אלה אנשי שקר, אלה אנשים שהכי הרבה הקדוש ברוך הוא מתעב אותם, אחד בפה, אחד בלב. זה נדיר למצוא פוליטיקאים כמו דונלד טראמפ למשל. מה שהוא חושב הוא אומר, למרות שהוא גם יודע במודע שלו שחלק מהדברים שאומר יעורר עליו גל של התקשורת שכל הזמן מנפחים ורק מוסיפים אש למדורה. הוא יודע את זה, מה? הוא לא יודע שהוא יגיד עכשיו נגד מאגרים או שידבר נגד כל מיני דברים. הוא יודע שהשמאלנים והתקשורת יתקפו אותו, אבל מה? הוא אומר, זו האמת שלי, take it or leave it, מוצא חן בעיניך תצביע לי, לא לך לעזאזל. זה המוטו שלו בחיים, לא, אני לא עושה לך חשבון, זו האמת שלי, אתה רוצה, תהיה איתי, לא רוצה, תגיד מה שאתה רוצה, אתה לא מעניין אותי. זה, אין הרבה כאלה, כמה אנשים כאלה אתה מכיר? כולם חושבים מה יצא לי מזה. אם אני אגיד עכשיו ככה, יקומו עליי השמאלנים, לא כדאי, שמור איתם על יחסים טובים. אם אני אגיד ככה, יקומו עליי הגייז, לא כדאי, יום אחד אני אצטרך שיצביעו לי. זאת אומרת, אין בכלל שום קשר בינו לבין האמת. האמת לא משחקת לו בכלל, לא מעניין אותו בכלל, רק מה טוב לו. אפילו על מחיר של עוול לאלפי אנשים לא מזיז לו, העיקר שיבחר. כמה פעמים ראיתם בהיסטוריה שמנהיג יודע שהמתחרה שלו יותר טוב ממנו והוא אומר לו, אני פורש בגלל שאתה יותר טוב ממני, אפילו שאני מוביל בסקרים. הסקרים לא אומרים כלום, רוב העם לפעמים לא חושב. אני הגעתי למסקנה ממה שראיתי שאתה תהיה יותר טוב לאומה, אז אני עכשיו פורש, תרשה לי להיות יד ימינך, אני אעזור לך, אני אתמוך בך. כמה פעמים ראיתם כזה דבר? אצלנו ביהדות היו פעם המון המון מקרים כאלה, שהיה רב קהילה ופתאום הוא זיהה מישהו בקהילה שהוא הרבה יותר תלמיד חכם, יותר צדיק, והוא הבין שהוא יותר טוב שישב בראש הישיבה או שראש הקהילה וכו' בבית הכנסת, ומיד פינה לו את הכיסא ואומר, כל עוד כבודו גר פה בעיר אני לא יהיה הרב, לא יכול להיות כזה דבר, ואתה תהיה הרב ואני אעזור לך וישמש אותך ומה שצריך. מרב הפך לשמש, מכין לו תה. למה? אין לו אגו, אני לא מעניין אותי מעצמי, אני רק רוצה שהשם יהיה שמח במה שצריך לעשות. ובוודאי ובוודאי שאם אני רואה שהוא יותר תלמיד חכם ויותר צדיק ויותר ישר ויותר בעל מעשה, אז ודאי שאני רוצה שהוא יהיה. למה? כי אני רוצה שהשם ישמח. ואם אני יהיה, השם ישמח 50%, ואם הוא יהיה, השם ישמח 80%. אז אחד שואב את השם, מיד ימחל על כבודו. כמו שהיה עם הרשש, הוא בא מתימן, רבי שלום שרבי, המקובל האלוקי לפני 250 שנה, ועשה את עצמו שמש, ניקה את בית הכנסת, הגיש תה לתלמידים.
ובלילות היה כותב תשובות לשאלות בקבלה הכי קשות שיש. והרב כבר הגיע למסקנה שאליהו הנביא מביא את התשובות. ובסופו של דבר מה? הבת התחבאה והיא ראתה שזה השמש, והיא קרא לאבא שלה והוא בא למחרת ותפס אותו על חם. אומר לו, רבי שלום, אתה גדול עולם ואתה מנגיש לנו תה ומנקה פה את הלכלוך? לא יקום ולא יהיה. מיד פרש מרשות הישיבה ומינה אותו במקומו. היום מה היו עושים? רבי שלום, אתה לא שייך פה, מה? ביזית אותנו, נתת לנו להשתמש בך, אתה תלמיד חכם, איך עשית לנו כזה עוול, הכשלת אותנו, אני מבקש ממך, אני אקנה לך כרטיס, תחזור בבקשה לצנעה, לתימן, אם אתה צריך כסף, אני אסוף לך קצת כסף, מקביט, העיקר תיסע, כמה שיותר רחוק, למה? אם כל עוד אתה פה, אני אוטוטו, יפטרו אותי. עכשיו שיצא הסוד, מי ירצה שאני אהיה הרב בזמן שאתה נותן את כל התשובות? אז כדי למנוע מעצמו לאבד את הכיסא, לכאורה צריך לשלוח אותו רחוק, כן? כמו הפוליטיקאים של היום. אבל הוא היה צדיק, מיד פרש ונתן לו את הכיסא. מבינים מה אני מדבר? בודדים הם האנשים שקודם כל עושים את רצון השם ללא חשבונות, ואחר כך מה טוב לי. אם מה שטוב לי יצא כמו מה שטוב להשם, נו, אז תאמורו. זאת אומרת, איך אומרים? רק שני ציפורים באבן אחת. כן. אז גם עשיתי את רצון השם וגם יצא שזה גם רצוני. אבל לפעמים רצונך הוא הפוך מרצון השם. אז מה כתוב בפרקי אבות? עשה רצונך כרצונו. תבטל את הרצון שלך כי הרצון של השם הפוך ממך. אתה רוצה לעשות משהו מסוים והשם אמר אסור, לא מעוניין בדבר הזה. יש הרבה אנשים רוצים לתת כסף לצדקה, אבל הכסף לא כשר. יש להם רצון טוב, מה עדיף שילך לקזינו? לפחות שילך לצדקה. אבל השם אמר לא רוצה כזה כסף של עבודה זרה, של גזל, של חילול שבת. לא מעוניין בכזה כאלה קורבנות לבית המקדש, לא רוצה כזה כסף. כסף שיש עליו דם, לא מעוניין. אבל האדם יש לו רצון כזה והשם אומר לא רוצה. והאדם משוכנע, יותר טוב לי לעשות ככה, והשם אומר לא מעוניין. כמה פעמים אדם משוכנע שהוא מתחתן עם החברה הגויה שלו, זה דבר הכי טוב שיכול להיות. היא הצילה אותו, היא טיפלה בו, הוא היה חולה, היא ביקרה אותו בבית חולים, היא מוסרית, היא טובה, היא יפה, היא כנועה, היא לא מתחצפת, אין לה דרישות, היא אוהבת את השם, היא אוהבת יהודים, את כל הסיבות שבעולם הוא מצא ובהכל הוא צודק. מה כתוב בתורה? שלא תעיז, זה יהיה הסוף שלך, גם אם היא טובה. זה מה שכתוב. לך עכשיו תבטל את הרצונות ואת התאוות שלך ואת ההבנות שלך בהתאם למה שהשם כתב משפט אחד בספר שלו. כמה אנשים עושים את זה? כמעט כולם, אני אגייר אותה, מתחילים לחפש רב. כמה זמן ייקח אצלך? 3 שנים. כמה זמן ייקח אצלך? 2. אוקיי, אז אני הולך איתו. כמה זמן ייקח אצלך? 1. אוקיי, יאללה, הולכים איתו. כמה זמן ייקח אצלך? 6 חודשים. או יופי, מתקדמים. כמה זמן ייקח אצלך? 5 דקות. תביא $10,000, תביא אותה, אני אתן לך תעודה. יאללה, טיפש. הרי נשארה גויה, מה? לא סתיו, אתה שורף כסף על איזה נבל נוחל. לא חבל. הרי אתה תכפיל את הראש, אתה מבין שהיא נשארה גויה. מה, באת, אתה נתת את הכסף לאיזה אדם בשר ודם, והוא כתב איזה מסמך, אז היא נהייתה יהודיה? יש דינים איך מגיירים. א', גיור לשם קבלת מצוות. וכדי לקבל מצוות צריך ללמוד את המצוות חודשים רבים. טוב, טוב. ולעמוד בניסיונות, ולראות שהבחור או הבחורה הגויים, הם קיימים גם את כל המצוות, ועברו לקהילה, לבית כנסת, חרדי, אורתודוקסי, הם באים לבית הכנסת, הם מתחילים להתערות בקהילה, הם מתחילים להראות עניין, הם באים לשיעורים. אחרי כל זה, ורואים שהם יש להם מידות בסדר וכו', וצניעות וכו', אז מגיירים אותם. אבל מה זה פה לבוא, תיתן תעודה וזה, זה, עוד מעט גם יגיירו את ערפאת, כן? אז זה הנקודה, שאדם עושה מה שטוב לו לפי ההבנה הטיפשית שלו. ותמיד זה רע לו, וכמובן קל וחומר שזה רע להשם. אז מה זה וידבר משה אל ראשי המטות? אוי לרב שמחניף לבעלי שררה. יש הרבה פוחדים לדבר עם העשירים. למה אשתך באה לא צנוע לבית הכנסת, כאלה עקבים, כל הבניין מזדעזע שהיא הולכת? למה ככה חוסר צניעות? למה פתוח? למה זה? למה צמוד? אין לו אומץ. לעני הוא נותן לו חזק על הראש, כי הוא לא תורם,
אז מה כבר יקרה? יעזוב את הבית כנסת? עוד יותר טוב. לא נצטרך לתת לו צלחת בסעודה שלישית. עולה לנו סתם 20 דולר כל שבוע. הוא לא צריך תענים. הוא רוצה להיות מוקף באנשי כוח. אבל הוא רוצח, לא אכפת לו. הוא מפיונר, לא אכפת לו. פרסמו עליו חילול השם נורא שהוא אפילו עומד לידך. הוא רוצח אנשים כל שבוע. שולח, שם להם פצצות, איך אתה בכלל נותן לו לשבת לידך? אני אחזיר אותו בתשובה, עד שאתה תחזיר אותו בתשובה, הוא כבר יהפוך אותך, אני לא רוצה להגיד למה, כן? זה מה שהרבה לא חושבים, לא עושים את החשבון נכון. לא לכל דבר משתלם להיכנס. אז פה תראו, משה רבנו, הוא לא עושה להם חשבון. קורא להם שיחת נזיפה, ראשי המתות. הגמרא אומרת במסכת כתובות, עמוד קופי, הגמרא אומרת, אם ראית תלמיד חכם אהוב על כולם, מה ההמשך? אם ראית תלמיד חכם שכולם אוהבים אותו. אהוב על הבריות, מה? אהוב על כולם. זה טוב או רע? רע מאוד. המשנה אומרת זה אבל רע. זה טוב או רע, רבותיי? אני חושב שזה רע. טוב. זה משום שאינו מוכיח אותם בעבודת השם. יש הבדל בין אדם בשר ודם, הוא לא יודע להוכיח, אז הוא לא מוכיח. אז לכן כולם אוהבים אותו, אין לו אויבים, הוא אדם טוב, יש לו מידות טובות, הוא בעל חסד, הוא ישר. למה שיהיה לו שונים? אבל אדם שתפקידו להוכיח, מה זה רב? רב זה רופא הקהילה, רופא רוחני. אם רופא לא יגיד לחולים איזה רצפט לקחת כדי להיות בריאים ומה צריכים להפסיק לעשות כדי לא למות, איזה מין רופא זה? מה? החולים כולם יאהבו אותו, למה? האישה אומרת, לך להיבדק, אומר לא צריך, כך כדור. אז בטח שואף את הרופא. בדיקות, EKG, אני יודע מה, להתחיל לרוץ עכשיו, להוריד במשקל, הוא לא מעוניין בכזה רופא. הוא רוצה רופא שנותן לו כדור, 2 שקלים, תן, יאללה, תהיה בריא. אבל האדם חכם הוא רוצה כזה רופא. אדם חכם רוצה רופא שיבדוק אותו מאלף עד תף, יתרטר לו את החיים, ויגיד לו בדיוק מה צריך לעשות. זה אדם חכם, אדם טיפש רוצה סתם רופא, חפר. העיקר שנותן לו גוד נוז. אז משה מתחיל מראשי המתות, לא עושה להם חשבון, בואו לכאן תשמעו מה צריך לעשות, טוב? אחר כך נכנסים לכל העניין הזה של, של הנדרים. הגמרא אומרת, מי שנודר הוא מסכן את החיים של אשתו ושל בניו. חס וחלילה אם הוא לא מקיים הם בסכנה. נשאלת השאלה, למה אשתו ובנו צריכים למות בגלל שיש להם כזה אבא טיפש שעושה נדרים ולא מקיים? למה? למה אשתו צריכה למות? שהוא ימות, למה שאשתו תמות? איש בחטאו יומת, מה? אשתו תמות בגלל חטאים שלו? מתי מצאנו כזה דבר? ממי למדו את זה? הרי זה נשמע בכלל לא הגיוני. בוא נהיה אמיתיים, זה הגיוני? א' יעשה חטא וב' ימות? למה זה, איפה למדנו את זה? תראו איזה לימוד. למה? ממי אתה למד? מיעקב. יעקב אבינו, שנדר, וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לאח, כל מה שתיתן לי השם אני אביא לך מזה מעשר, ואחר לפרוע נדרו. הוא לא רץ לתת את המעשר אחרי שהשם נתן לו, חיכה, יש זמן. יש אנשים כבר 20 שנה מעשר בהולד, פיקדון, פיקדון. הוא בן, אל תדע, כבוד הרב, כבר, אני, כבר יש לי תוכניות, אני אבנה ישיבה, אני זה, בינתיים זה 20 שנה הוא ממחזר את זה בביזנס וזה, ולא נותן כלום. אבל רשום לו כמה הוא צריך לתת למעשר, שמחת סקנתי, מה זה עוזר שזה רשום לו עכשיו? הוא לא נותן. האדם צריך מקבל משכורת שבועית, צריך לתת שבועית, מקבל משכורת חודשית, נותן משכורת חודשית, מרוויח לפי עסקה, כל צ'ק שמקבל על עסקה, חייב להפריש אחרי ההוצאות שהיה לו על העסקה הזאת, שילם לזה, שילם להוא, שילם פרסומת, אני יודע מה, כל מיני דברים, השמאי שיבוא ויעריך את הנכס, היה הוצאות, הורידו את ההוצאות, נשאר כך וכך, מי זה? 10%? לא לחכות לעסקה הבאה. אם אתה מקבל חודשית, אז תעשה חשבון של כל החודש, הוצאות והכנסות, מה נשאר, מזה נתת מעשר. מינימום 10%. בכל אופן, למדו את זה מיעקב, יעקב אחר לתת את נדרו, ומתה עליו רחל. אני לא הצלחתי להבין, איזה מין לימוד זה? איזה מין לימוד זה, מה? קודם כל רחל, הסיבה שנפטרה,
לפי מה שכתוב בתורה, זה שהיא גנבה את הטרפים, ויעקב אמר, מי שגנב את זה שלא יחיה. וכללת חכם אפילו על תנאי בה. הוא לא ידע שאשתו לקחה את זה, מה הוא יחשוב שאשתו גנבה לאבא שלה את העבודה זרה? מה? והוא ידע שהוא לא לקח את זה, אז הוא כבר כעס, מה אתה רודף אחריי עד לכאן לחפש את הפסלים המטומטמים האלה שלך? כאילו זה אילבון שאין דוגמתו. אני צריך את הפסלים האלה שלך? מה אני צריך לגנוב אותם ממך? מה אני אעשה בהם? מה אני מאמין בהם? אז אולי תגיד שיש להם ערך כספי, אולי זה מזהב, לא יודע, אפשר להתיך את זה. אולי הוא לקח את זה גם בשביל שהוא לא יעבוד עבודה זרה, בגלל שהוא מאמין בהשם. אז הוא רודף אחריו, אז למה יעקב צריך כלל? יעקב היה אומר לו, עד רבה, תמצא את זה, תן לי שתי סתירות. אני אשלם לך כך וכך אם תמצא אצלי. למה לדבר במוות? ואם מישהו כן לקח את זה, נגיד סתם בן אדם, יהודי, גוי, לא משנה מי, לא יעקב, לא רחל, מישהו זר, מגיע לו למות? איך יעקב אמר כזה דבר? פלא, כל המעשה הזה זה פלא. לא יודע, אין לי תשובה לזה. צריך להבין איך על כזה דבר רחל מתה בדמי ימיה. צעירה היא הייתה. 36, כמה, ב-30 ומשהו היא הייתה, זהו. אהובתו של יעקב, רחל אימנו. זה היה הסוף, בגלל הטרפים העלובים האלה. לא לבן רצה שהיא תמות ולא יעקב רצה שהיא תמות. אף אחד מהם לא כיוון שיהיה לה נזק. גם אם לבן היה יודע שהיא גנבה את זה, מה הוא היה מאחל לה למות? הוא לא היה מאחל לה למות, נכון? לבן ירצה שהבת שלו תמות, אבא שהבת שלו גנבה לו איזה פסל או משהו, הוא יאחל לה למות בגלל זה? קרוב לוודאי שלא. אבל הנה לנו, מזה למדו. עכשיו אני שואל, בגלל שקרה כזה מעשה, זה אומר שכל אחד שידור אשתו תמות? הדברים עמוקים. ומה עם בניו? בניו של אדם מתים גם כן, אם הוא נודר. אז תשאלו אותי, קודם כל אין כאן צדק. הרי בתורה יש הבטחה שכל אחד אחראי למעשיו לטוב ולרע. והנה כאן רואים שאדם משלם על חטא של מישהו אחר. התשובה רבותיי, כבר אמרתי לכם אלפי פעמים ב-20 שנה האחרונות, אלפי פעמים. מי שלא יבין את זה לא יבין כלום בחיים, כלום. כל העולם הזה, כל מערכת הצדק, הכל מבוסס על גלגולים, גלגולי נשמות. בלי זה לעולם לא תבין כלום. לעולם לא תראה היגיון במעשים ובכתבים של השם, לעולם. כל מה שתרצה להבין בשכל הישר, הכל בתורה הפוך מהשכל שלך. למה? כי אתה לא מבין. אתה לא מבין. למה אתה לא מבין? כי נראה לך שהבן אדם הזה הוא ילד, ועכשיו הוא סובל, והוא לא הספיק עוד לחטוא, עוד בר מצווה לא היה לו, והנה תראה כמה הוא סובל. אבל אם היית יודע שהוא גלגול של מישהו שהיה רשע, לא היה כואב לך שהוא סובל. היית אומר יופי, הוא מקבל את מה שמגיע לו, מתנקה מהעבירות. אז יצא מזה טוב. אדם לא יכול לדעת. לפעמים, אדם לא יכול לדעת, לפעמים מישהו שנראה כצדיק הכי גדול, אם היו יודעים את החיים הקודמים שלו, מיד היו אומרים, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. דרך אגב, תראו איך השם הביא אותי, אני בכלל שכחתי, כמעט ושכחתי, ביקשו ממני מהארץ לדבר כמה מילים בעד אישה שנפטרה בגיל 30. לא יומן, אסתר רינה בת מזל לינדה. היא הייתה חולה, הייתה לה מחלה, פתאום הרגישה לא טוב, בחורה בת 30. הנה כאן, אני יכול להראות לכם את התמונה שלה מחזיקה את שתי הילדות. בחורה דתייה עם כיסוי ראש. אתם רואים? בעלה דתי, שומר מצוות, יש לה תינוק פה ועוד שני בנות ביד, מחזיקה. בת 30 נפטרה. אז בעזרת השם שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמתה, ושבזכות הזכות של זיכוי הרבים והתורה, בעלה יתאושש ויוכל להמשיך בחיים תקינים, כי זה לא פשוט כזאת טרגדיה. אמן. אבל אנחנו, אני אומר לכם שוב, אנחנו חושבים עם הלב, ולכן אנחנו סובלים הרבה. אם היינו חושבים עם הראש, הסבל היה מצטמצם ב-80-90%.
כי אם אדם היה מבין שאם השם עשה כזה דבר, למרות שזה נראה לי כטרגדיה נוראית, בסוף זה יתברר שזה לטובתי, כי ככה התורה מבטיחה שבסוף הכל לטובתו. גם לטובת הנפטר, גם לטובת הבעל או האישה שלו, גם לטובת הילדים שלו. איך? ילדים יתומים, איך זה יהיה לטובתם? אתה תראה שבסוף זה יהיה לטובתם. כי הקדוש ברוך הוא עושה זיווגים, הוא לוקח נשמה אחת עם נשמה שנייה ומלביש אותם ביחד. אחד צריך להתנקות מעבירה אחת, השני צריך להתנקות מעבירה אחרת, וזה משלים את זה. היא מציירת אותו במשהו והוא מצייר אותה, הוא מנקה אותה והיא מנקה אותו. זה חשבונות עמוקים מאוד. וגם זה שהילדים עכשיו יגדלו ללא אבא או ללא אמא, גם זה ניקיון. וגם היא שלמשל נפטרת צעירה והיא לא הספיקה להגיע לגיל זקנה, וכל כך הרבה תוכניות היה לה והכל נקטר ככה באמצע, וגם כל זה זה כפרת עוונות הכי גדולה שיכולה להיות, גם לילדים, גם לבעל, גם להורים, גם לאחים ואחיות, כל מי שסובל מסביב, והיא בעצמה. איך תבין עכשיו חשבונות שמיים? הדבר הכי מסוכן זה חס ושלום לא להרהר כנגד השם לשנייה אחת. על צדיקים אסור להרהר, קל וחומר על הקדוש ברוך הוא שהוא הצדיק הגדול. כן, נתקדם הלאה. אז התחלתי להסביר למה ילד צריך למות או אישה בגלל שיש לו אבא כזה. אבא שלו נדר לבית הכנסת כסף, או הבטיח כסף לדיסקים, כמו שכבר מאות עד היום הבטיחו ולא נתנו בסוף. הם לא יודעים מה הם בישלו לעצמם בעולם הבא, המסכנים האלה. הבטיחו, אני אעשה, אני אתן, אני אעזור, אני זה, תבוא אליי, אני אתן, וכולי, סיפורים, כן? היצר הרע כבר עשה את שלו, כן? אז השאלה שלי היא כזאת, אחד כזה, למה הוא לא מקבל את העונש? למה הבן המסכן שלו צריך למות בגלל זה, או לענש על זה? למות זה מילה קצת מפחידה, כן? ואיפה הצדק? איפה הצדק? התשובה, 100% צדק יש כאן. איך? פשוט מאוד. הילד הזה גלגול של מישהו, נכון? ביום שהשם הביא אותו לעולם, הוא בחר לו אבא. הרבה הזדווגו באותו שבוע, בעל ואישה, הרבה. צריכים להוריד 3,000 נשמות לעולם. מה אתם חושבים? יש איזה רולטה ומחליטים הנשמה הזאת למשפחה הזאת והנשמה הזאת לשם, מה שיצא ברולטה? מה פתאום? השם מזווג זיווגים. נותן לך נשמה שמתאימה לבעל ולאישה. מה אדם טיפש? זה מה שמגיע לכם כרגע, זה ינקה אתכם. אדם גאון עולם, אדם פגוע מוח, כל מה שלא יהיה, אדם בעל מום. הכל מחושב כחוט השערה על גלגולים קודמים. זה שאתה לא מבין עכשיו, מה אתה לא סומך עליי שאני יודע מה אני מזווג עם מי, מי, מה, זה דווקא לך, כי לא זה לא מתאים, לך זה מתאים. הילד הזה לא יתאים לו, הוא רק לך יתאים. זה מה שלא מבינים. אז מה קורה פה? כשהשם ידע שיש לו, יש בן אדם בעולם שהוא איש כזב ומרמה, מבטיח ולא מקיים, קונה עליות ולא משלם, נודר ולא מקיים, מבטיח ואף פעם לא מתכוון, השם צריך ללמד אותו לקח. מה הוא עושה לו? נותן לו ילד ולא עלינו לוקח לו אותו בגיל צעיר. כמו שכתוב, נודר ולא משלם, או שנודר ולא מקיים, בניו משלמים את המחיר. אבל למה הילד השם? מה, סתם נתנו לו ילד? נתנו לו מישהו, נשמה שהיא צריכה להיות בעולם רק כך וכך שנים, זהו, זה התיקון שלו. זה לא עונש בשבילו בכלל. השם שהביא אותו לעולם אמר, יש לך עוד כמה דברים לתקן, לא נולדת עם מקווה, לא היית בישיבה עדיין, אני מכניס אותך עד גיל 10, לפני בר מצווה בכלל. אתה עוד לא תספיק לחטוא אפילו. משלם לך על העבירות של הגלגול שעבר, אני שם אותך אצל אבא כזב, כזבן, שקרן, נודר ולא משלם, נודר ולא מקיים. בסוף אני צריך הרי לתת לו את מה שמגיע לו, ואתה כביכול, הנשמה תצא מהגוף, הוא יפקה על הילד ויהיה מדוכה 40 שנה, וזה התיקון שלו, עד שנחנך אותו שיתחיל לשמור את מוצא שפתיו. ואתה הולך לגן עדן. איזה יופי. כל אחד קיבל את מה שטוב לו להתנקות ולתקן את עצמו. השם תיקן שניים במכה אחת, בפעולה אחת שניים תוקנו.
גם הנשמה שצריכה עכשיו לעבור כמה שנים פה ולהיפטר מן העולם, היא תוקנה כבר, וגם הנבל הכזבן קיבל מסר והתחיל לפשפש במעשיו למה השם עשה לי, ובסוף הוא ראה בגמרא שכתוב שעל הבטחות ועל שקרים זה מה שיכול לקרות, ואז הוא בא לרב והרב אמר לו נכון, זה באמת מה שיכול להיות שקרה, ואז הוא מפסיק, קיבלתי את העונש. אבל יש אנשים הפוך, נהיים עוד יותר מורדים, עוד יותר כועסים על השם, עשית לי ככה, אני אראה לך, ומקשים את עורפם עוד, עורפם עוד יותר, כמו פרעה, כן? טוב, נתקדם. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. יוצא פה בתורה שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד החמיר על עוון נדרים, מאוד. אם בן אדם אמר איזה מישהו לחבר, הבטיח לו משהו ולא קיים, למה זה כזה חמור? לא מדבר עכשיו שהוא הפסיד כסף, שהוא בנה עליך, אני לא מדבר על זה, זה כבר דיני ממונות. אמר לך, אני מחר בלי נדר יבוא ואני אעזור לך להרים את הדבר הזה, להעביר אותו למחסן, כן? והוא לא בא, אז הוא הביא את השכן ועשו את זה. הוא לא בא, הוא... יש לו אופציות, הבטיח ולא בא. למה העונש הזה הוא מגיע עד כדי כך של דיני נפשות? ילד ימות, אישה תמות, הוא ינזק, מה זה כזה חמור? יש משל יפה מאוד, אדם מגיע למאסר, לבית האסורים, לבקר שם את חברו שהיה אסור בבית האסורים. בדרך לתא, אתם יודעים, הכלא יש בו הרבה הרבה תאים, לוקחים אותו לתא והוא עובר תא, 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 ורואה שם את כל האסירים. בדרך אל התא הוא רואה אסירים בתנאים קשים מאוד, ממורמרים, והשוטרים שם מזלזלים בהם כמו בכלבים. לא מתייחסים אליהם בכלל, הוא צועק, שירותים, לא עונה לו, תנו לי מים, אני צמא, שב בשקט, לא מעניין אותם, אני מתחנן אליכם, כואב לי, תקרא לרופא, לא עונה לו בכלל, מדבר בטלפון וזה מתעלם ממנו לגמרי. ככה זה דרך אגב בבתי סוהר, לא יודע איך זה בארץ, אבל ככה זה פה באמריקה. בן אדם יצעק 10 שעות שירותים מצידם שיעשה מחילה מכבודכם את צרכיו שם במקום, לא אכפת לו, אין לך שירותים, תעשה במכנסיים, לא אכפת לו. אני אומר לכם, זה רשעות שאין דוגמתה שם. סיפורים של אנשים שהיו שם, הולך שם, נורא והיום. אז מה הנקודה פה היא עכשיו? הוא רואה שהשוטרים מזלזלים בכל האסירים. פתאום הוא עבר מאיזה תא אחד, הוא רואה אחד יושב שם עם שולחן ואוכל עוף צלוי. אחד האסירים אוכל עוף צלוי. בימינו, אם רואים כזה דבר, מה אומרים? ראש המאפיה. זה, אני יודע, זה ראש כנופיה גדול, הוא משלם לשוטרים, הם דואגים לו. בתוך הכלא, כן, אתם מכירים את זה? יש פה כאלה באמריקה, יושבים בכלא לכל החיים, מתוך הכלא מנהלים ארגון פשע חובק עולם. יש להם עורכי דין, שליחים, מעבירים הודעות, מבריחים להם טלפונים, בתוך הכלא הם שולטים כבר. אפילו הסוהרים מבקשים מהם רשות, עד כדי כך. אז היית חושב, הנה, כנראה נתקלת באחד כזה, אבל במשל שלנו לא בזה מדובר. הוא שאל את השוטרים, תגידו, למה האדם הזה מקבל אוכל ומטפלים בו והוא לא סובל ככה וזה, ויש לו חדר לבד? אמרו לו, זה אדם שלא חטא חטא חמור כמו שאר האסירים, אלא ביום תשלום המכס לא היה לו מספיק לשלם למלך את המיסים הרצויים. והמלך הושיב אותו במאסר עד שיארגנו לו חבריו את המס שהוא צריך לשלם. טוב, אחרי שהוא סיים את הביקור של החבר שלו בכלא, אמר, אתה יודע מה, אם ככה אין מה לפחד מהכלא. הלך לאיזה מסעדה, הזמין סטייק של $300, הזמין סושי, הזמין וויסקי, $1,000 ביל. עשה $1,000 חשבון, מגישים לו את החשבון, אומר לבעל אכסניה, אין לי לשלם. בעל המסעדה, אין לי לשלם. תפס אותו, קוראים למשטרה, באו, אסרו אותו, מביאים אותו למאסר. הכניסו אותו בכלוב עם כל האסירים, כל הרוצחים. אומר להם, רגע, למה אתם שמים אותי פה? תשימו אותי בחדר כמו ההוא עם עוף צלוי. אמרו לו, עוף צלוי מטומטם, תגיד תודה אם ניתן לך עכשיו פרוסת לחם ביום בכלל. מה ההבדל ביני לבינו? הוא לא היה לו לשלם ולי לא היה לשלם. מה לא בסדר פה במשל?
לכאורה זה נשמע, למה זה שלא היה לו לשלם הוא בחדר ככה נהנה, וזה שלא היה לו לשלם שם אותו בכלוב עם כולם? מה ההבדל בין שני המקרים? הוא ידע על האור. טוב מאוד. ההוא נקלע לסיטואציה. קנה, מחר, קנה, פתאום הגיע לו ביל מהמלך ואין לו עכשיו את הכסף. התחיל לרוץ, לבקש, הוא נתקע. זה לא היה מתוכנן. אתה נכנסת על מנת לרמות ולגזול מבעל המסעדה כסף? עכשיו אתה אומר, אין לי. מה, לא ידעת שאין לך לפני הסעודה? אתה פושע גדול, והוא פושע קטן. מובן? זה מה שנקרא נדר. מי אמר לך לעשות נדר? בתורה כתוב שצריכים לעשות נדרים? לא. תורה אומרת, אם מישהו ידור, הוא חייב לשלם, הוא חייב לקיים. אבל כתוב בתורה שחייבים לעשות נדר? להפך. כל החכמים ממליצים, עדיף לא להיכנס לזה. למה? אם לא תקיים, תסתבך. אתה הבאת את עצמך למצב הזה, ועכשיו אתה לא מקיים. למה הבטחת? למה התחייבת? למה נשבעת? למה? לא הכריחו אותך, אתה באת ועשית על דעת עצמך. הכנסת את עצמך לסיטואציה, ועכשיו אתה צריך להיענש. זה המציאות של נדר. לכן החכם עיניו בראשו, לא, כל דבר תגיד בלי נדר. יש גויים, באים להתגייר, מתחננים אליהם, לא כדאי לך. ויני, טוני, אחמד, לא כדאי. לא, לא, אני רוצה להתגייר. לא, אני אומר, לא כדאי. תהיה גוי, שבע מצוות בני נוח, אתה הולך לגן עדן של גויים. תראה כמה חילונים יש, תראה כמה יהודים נכשלים במשימה. גם אתה חס וחלילה תיכנס לסטטיסטיקה. מה פתאום? אני עוזב את הכל, אני בא בשביל להיות צדיק, אני רוצה להיות 100%, לא רוצה להסתפק בשבע מצוות בני נוח. נותנים נאומים יפים. התפקיד של הרב, שמתעסק עם כאלה אנשים, להיות חריף מאוד, הרי כתוב איזו החכם הרואה את הנולד. חכם עיניו בראשו, כן? לראות איזה סוג של גוי מדברים פה, סתם איזה מתלהב ששבועיים שלוש יעבור לו ההתלהבות, או אחד מוצק, רציני, שחשב על זה חודשים, ואין אדם על רמה, איש של ספר. למה זה חשוב? כי ביום של התפילה כולם בוכים ומתרגשים, וואו, I'm so glad, I'm Jewish, rabbi, thank you. כמה פעמים שמענו את זה. אבל אם אתה לא חכם ולא רואה את הנולד, עוד חודשיים הוא יחזור להיות גוי. נהיה חילוני. אתם יודעים כמה אנשים בארץ שולחים לי אימיילים בארץ? כבוד הרב, אני רוסי. אמא שלי גויה, אבא שלי יהודי, או שני ההורים שלי גויים. שמעתי הרצאות, התגיירתי. אבל עכשיו, שומעים, יש עוד דבר. יש אנשים אומרים, אמא שלי גיורת. אני שואל אותו, מה השאלה? אומר, היא היום לא שומרת מצוות. התגיירה והיא נהייתה חילונית. במה הכל תלוי? אם ביום שהיא שמרה, שהיא קיבלה על עצמה להתגייר, ביום שגירו אותה, אם היא קיבלה על עצמה לשמור מצוות ושמרה מצוות. אפילו חודש שמרה, ואחר כך ירדה, אז היא נהייתה יהודיה ונולד לה ילד אחר כך, היא חילונית. רק יש מטומטמת יותר ממנה בעולם? תגידו לי אתם. היית פטורה משבת, היית פטורה מהכל. לא יכולה לאכול מה שבא לך, יכולה לקחת חבר, לעבור לגור איתו תוך דקה, לא צריך קידושין, לא צריך עדים, לא צריך גיטין, לא צריך כלום. חיים שלהם קלי קלות. אל תרצח, אל תגנוב, תאמין באל אחד, אל תאכל חיות לפני שהן מתות. תציית למשטרה ולבתי משפט בעיר שלך, למען הסדר הטוב. לא לעשות עבירות מין עם אח, אחות, לא להיות הומוסקסואל, לא לקיים יחסים עם בעלי חיים, אבא ואמא, בת שלך, בן שלך, דברים של הקרובים בלבד. אבל יחסים עם אחרים מותר, אין להם בעיה, אין שם ממזרות, אין שם כהן עם גרושה, אין להם את כל הדברים האלה בכלל. אין שום בעיה. טוני רוצה את קריסטין, את רוצה לבוא איתי הביתה, מותר לה לבוא, היא לא עברה עבירה. זה לא מוסרי, אבל אין פה עבירה. אין להם עבירה לגויים. עזבו את כל זה לבוא להיות חרדים ובסוף נהיו חילונים. מה הרווחת טיפש? היית גוי, היית מובטח בגן עדן, שבע מצוות ואתה מלך. באת לקבל על עצמך להיות יהודי על מנת להיות חילוני? הבנתם מה הולך פה?
אתם יודעים כמה אנשים יש עליהם ספק בארץ? שעברו גיור ואי אפשר לדעת אם הם יהודים או לא? יש מושג כזה בהלכה, ספק גר. ספק גר, לא יודעים. אין, אמא שלא מתה כבר, לא יודעים עכשיו לשאול אותה אם היא שמרה מצוות וזה, היא נפטרה בלידה שלו. אין עדות, זה היה ברוסיה, זה היה, אני יודע מה, בערי ההימלאיה, מאחורי הרי החושך. לך עכשיו תמצא, אז לא היה עדויות, מחשבים, אפילו את הניירות שלהם אין. כלום. באים אומרים, אנחנו יהודים, שמרנו מצוות וזה, לא, לא מאמינים. עושים להם עכשיו גיור. אבל לא יודעים עכשיו מי האמא הייתה באמת. אולי באמת הייתה שומרת שבת, אולי הייתה גויה, אולי הייתה חילונית, לא יודעים כלום. עכשיו, יש מציאות שהיום אתה מגייר אנשים, אתה לא יודע באמת אם הם קיבלו על עצמם מצוות או לא. למשל, הגיורים שבצבא. כמה מהגויים שבאים להתגייר בצבא, בגלל שהם עכשיו רוצים תעודות, רוצים להיות מסוגלים להתחתן בארץ, שיכירו בהם, כדי לא לנסוע לקפריסין, מה אכפת לו להגיד שהוא מתגייר? הוא בא, עומד בפני שלושה רבנים, אני אשמור הכל. דקה אחת הוא לא שמר. דקה. הוא בא להתגייר עם שערות של שמשון הגיבור. ומגיירים אותו. כל מיני דברים מוזרים. מה? ג'ינס, חורים, עגילים. כמעט, איך אומרים? בדיל ביעבור. יש על זה הרבה ויכוחים על הגיורים האלה. חלק אומרים כשר, חלק לא. אפילו בין גדולי עולם יש ויכוחים על זה. סוף כל סוף בדין גייר אותו. רבותיי, תוהו ובוהו. איך מתייחסים לספי גר? אפשר לתת לו עלייה לתורה? אי אפשר. אפשר לכלול אותו במניין? מניין זה דרבנן, אפשר. תלוי, זה איסור דרבנן, איסור דאורייתא. הוא צריך להניח תפילין, חייב, כי אולי הוא יהודי. עכשיו, מה לגבי שבת? אם הוא יהודי, חייב לשמור שבת. אם הוא גוי, אסור לו לשמור שבת. מה נעשה? יש בעיות בהלכה עם זה. לפני שנסיים, יש שאלה שצריכים לעיין בה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, נקום נקמת בני ישראל מעת המדיינים. מה עם מואב? מה עם מואב? הרי שלחו את בנות מואב. בהתחלה בלק לא רצה לשלוח בנות, אחר כך הכריחו אותו, ראה אין ברירה, אז הוא שלח בנות. המדיינים והמואבים שלחו בחורות כדי להחטיא את בני ישראל ולמשוך אותם אחר האלילים, אחרי המעשה. למה השם אמר רק לנקום במדיין? מה עם מואב? מואב הוא כלל, לא? מואב, לא מואב, הוא לא אמר להרוג אותם. מדיין, לך תשמיד אותם. כי מהמואב בא משיח, לא? מה אכפת לי? אז תשאיר 50 מתוכם, שיבוא המשיח מתוכם. מה אכפת לי? מה, עם שלם? לא. אמרת לנקום את נקמת המדיינים, תגיד לנקום את נקמת המואבים, וזהו. לא שעכשיו ימותו כולם, לא יישאר אחד. תשמעו טוב, רבותיי, תשמעו טוב. משה אמר, ויאמר השם אליי, אל תצר את מואב. אל תעשה להם צר, אל תלחץ אותם. אל תענה את מואב, אל תתקיף אותם. אלא דווקא השם אמר, אל תצר למואב. אבל מי שיצא מהם יוכל להצר להם. מי? מי יצא ממואב? דוד המלך. רות המואביה, דוד המלך. ודוד טיפל בהם. בימי משה כל המדיינים נהנשו. בימי דוד נהנשו כל המואבים. זה זוהר פרשת בלק. על זה ששלחו בנות. אחרי כל כך הרבה דורות... וואי, יש עונשים אחרי 500 שנה. יש גם שכר אחרי... כתוב שמרדכי ואסתר הם צאצאים של שאול המלך. מה זכה שאול שיצא לו כאלה נכדים שהצילו את כל עם ישראל? בזכות צניעות שהייתה בשאול, אסתר ומרדכי נולדו מצאצאיו, שבט בנימין. מה עכשיו שאול? שאול לפני 3,000 שנה, מרדכי ואסתר 600 שנה אחרי. 600 שנה אחרי רק שאול קיבל את השכר? על זה שהיה צנוע? לא יכלו לתת לו בחייו או מקסימום דור שניים אחרי? נסתרות דרכי האל. יש דברים נסתרים, לא נבין, לא נדע. שומעים? בכל אופן, שמעו טוב.
לכל אומה יש את הזכות שמגנה עליה, או שכן או שלא. מה היה הזכות שהגן על מואב? רות המואביה. מה הזכות שמגן על עמון? נעמה המונית. שני צדיקות. מתי הם נולדו? אחרי המעשה עכשיו, שמתו 24,000. עכשיו שמשה הולך לנקום במדיין, לא היה. בסדור, הוא היה צריך לנקום במואב. לא הייתה רות המואביה. תנקום במואב. מה אכפת לו מה יהיה עכשיו עוד מעט? יש עוד 300 שנה עד שרות המואביה תבוא לעולם. היא הייתה בזמן דוד המלך. עוד 200 ומשהו שנה. מה אכפת לי שפעם אחת יצא מהם עכשיו רות? עכשיו צריכים לטפל בהם. מה, מתחשבים במה יהיה? ונעמה אותו דבר. אלא רבותיי, שימו לב, יש כאן קושייה עצומה. גם למדיין היה צדקת. למה לא התחשבו בה? מי הייתה הצדקת שיצא ממדיין? ציפורה. ציפורה, אשת משה. ציפורה לא הייתה מספיק. ומה עוד? שציפורה הייתה חיה בזמן המעשה. שהיא חיה והיא לא מגנה עליהם. ורות ונעמה שיוולדו בעתיד הגנו עליהם, על העמים שלהם. וציפורה שהיא חיה לא הגנה עליהם. אז אפשרות אחת לומר שציפורה התגיירה, אז היא עזבה אותם. כבר לא שייכת אליהם. אז הזכות שלה בעל עם ישראל כבר לא באה אליה. זו תשובה טובה. אבל ראיתי עוד תשובה. מה התשובה הנוספת? התשובה הנוספת היא שציפורה כן עזרה להם. היא כבר הצילה אותם פעם אחת. נגמר. מתי? במעשה זמרי בן סלו וכוזבי בצור. כוזבי בצור היא בת נשיא למדיין. בת של מלך. היא באה לחפש את משה רבנו להחתי אותו. אמרו לה, תחפשי את מישהו שהכי הרבה מכבדים אותו, זה משה. לא היה גוגל לחפש עכשיו משה בן עמרם לוי. לא היה. לא היו יודעים איך נראים אנשים. היה עולם פרימיטיבי. לא היה תמונות, מצלמות, תראה תמונה שלו. לא היה. אז עכשיו, מאיפה יודעת מי זה משה? כולם לבושים גלימות וזה. כולם עם סקנים, כולם עם כיסוי ראש, תרבושים וכו'. ראתה שמכבדים מישהו. מי? זמרי, שבט, ראש שבט שמעון. מכבדים אותו כולם, אמרה זה כנראה משה. הלכה אליו, How are you, משה? הוא הסתנבר, משה, לא משה, בא לעשות את העבירה. שומעים? זאת אומרת, היא מסרה נפש, מסרה שסיכנת החיים שלה לבוא ולהחתיא את משה רבנו. איזה זכות הצילה את העם שלה מהעוול הזה? ציפורה. ציפורה. אז עדיין זה התקזז. ציפורה הצילה אותם, היא באה ממדיין. כוזבי גם באה ממדיין. אז זה אחד כנגד אחד הצטמצם, צדקת נגד רשעית, אז הצטמצם, נכון? עכשיו עוד פעם צריכים צדקת, אין! ציפורה הייתה יחידה, נגמר. לאלה יהיה בעתיד את רות, הנה רות תחפר עליהם. שימו לב איזה דבר מדהים, השם מסתכל קדימה, הזכות שרות תצא מהם מגנה עליהם לעת עתה. אבל שדוד יוולד, דוד יטפל בהם. אבל תשאל, אלה כבר נכדים של הנכדים של הנכדים שלהם. הרשעים עצמם לא מתו. מה הנכדים של הנכדים שלהם אשמים? ועוד ראינו בתורה שבמצרים השם אמר פרעה והבנים שלו לא יכולים, דור ראשון ושני, דור שלישי יכולים להתגייר. למה? מה הם אשמים? הם כבר היו תינוקות שהיה עבדות. הם לא השתתפו בעבדות ולצייר את עם ישראל, אז למה הם? רק תינוקות יצאו במצרים? לא, אני אומר, פרעה, הקדוש ברוך הוא אמר במצרים, דור ראשון, דור שני ודור שלישי. דור ראשון לא יכול להתגייר. הדור של פרעה לא יכול להתגייר. למה? עינו את בני ישראל. הילדים שלהם גם לא יכולים. הם גם כן השתתפו בזה. אבל הנכדים והלאה, אלה שעוד לא נולדו, אפילו אלה שהיו תינוקות, מה הם אשמים? מה? שאל לכם דוגמה. יש עכשיו אדולף אייכמן, ימח שמו. ויש לו בן, נקרא לו הנס אייכמן. אז אדולף אייכמן להתגייר לא יכול. בן שלו הנס לא יכול. נגיד שיש לו איזה נכד ג'ון שהיה בן שנתיים בזמן שאדולף רצח יהודים,
והיום הוא מגיע לארץ ורוצה להתגייר, ואני אומר, אני מתבייש במעשה אבותיי. לכן התחלתי לברר על היהדות והגעתי למסקנה שזה אמת. דרך אגב, יש הרבה גרמנים כאלה, בנים ונכדים של נאצים שבאו לארץ והתגיירו. הרבה. אז השאלה היא, מה השם המסכן הזה שסבא שלו היה אדולף? הוא בעצמו מת מסבל, הוא גם החליף את השם שלו כדי שלא לקשר את עצמו, סימן שהוא מתבייש בו. אם היה מתגאה, What's your name? Hans Eichmann. ככה צועק בהתלהבות, כמו איזה בן של איזה שחקן מפורסם. אז רואים שהוא נבע לא פחות ממנו, כן? אבל אם שואלים אותו What's your name? ככה הפה שלו, היד שלו על הפה, הוא מראה שהוא, עלוואי שלא הייתי צריך להגיד. שלא לדבר על אלה שהלכו והחליפו פספורט, כן? האם מגיע לו לסבול על חטא אבותיו? הרי כתוב איש בחטאו יומת. אז למה כאן ככה? אלא התשובה היא, רבותיי, שהשם ידע שבדור של דוד המלך, דוד התנקם מהם, מהמואבים, שהוא זה שיצא ממואב, מרות המואביה, והוא יטפל בהם. דווקא ככה השם אמר למשה, מה השם עשה? 300 שנה אחרי דוד, אחרי משה, גלגל את כל הרשעים שהיו צריכים לקבל מה שמגיע להם עוד פעם, ובא דוד וסגר איתם חשבון. לך תבין, גלגולי נשמות, איך זה עובד, איך השם מקשר הכל ומחשב עד הרגע האחרון. לכן לעולם לעולם אל תערער על מה שהשם עשה לך, לעולם. למה לעולם אל תערער? בגלל שלעולם אין דרך להבין. דבר אחרון, ממש דקה אחרונה, דקה שתיים, ונסיים בזה. כתוב בהפטרה, אתם יודעים, הפרשת מטות מסה, היא מסיימת את ספר במדבר. ספר במדבר מסתיים. כתוב בהפטרה, כי שתיים רעות עשה עמי אותי. שני דברים העם שלי עשה לי שמאוד מכעיס אותי. אותי עזבו מקור מים חיים. ראיתם באיזה מהירות הם עזבו את השם? מהירות הברק, כמו האופנוע הזה שאף. אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים, אשר לא יכילו מים, המים. מה הם שני הבעיות פה? אני לא הבנתי. אני רואה בעיה אחת. אתם רואים שתי בעיות או לא? השם אמר, אני האוקיינוס שלך, בלי הגבלה מים. עזבת אותי, חפרת בור בבית שלך, עשית לך איזה באר מצ'וקמקת, פעם, מדי פעם אתה מוציא משם כמה דליים של מים, לפעמים זה מתייבש, אין כלום. נתתי לך אגם שלם. אתה מוותר על זה, אתה הולך לעשות לעצמך בור קטן בגודל של שירותים, אתה לא מתבייש? אז העזיבה של השם היא מעשה אחד רע. למה כתוב שתיים רעות עשה עמי? למה? זה מעשה אחד או שניים? או שיש כאן פעולה כפולה? מה אתם אומרים? התשובה היא, רבותיי, יש שתי טרגדיות כאן. טרגדיה ראשונה, העזתם לעזוב אותי. אבל יש שני סוגים של עוזבי השם. יש אדם אומר, נמאס לי לשמור מצוות, התאוות הכריעו אותי. הוא מתחיל להמציא תירוצים, מצאתי קושיות, איזה אפיקורס אמר לי ככה, ובאמת זה לא, אני לא מבין, אולי באמת התורה היא לא מהשם. חפש תירוצים כדי להצדיק את כל הבלוף שלו. אבל עזב את השם ונהיה חילוני. חייפקר, זה בא לעשות לנו חרק עוד זה. ילד מגודל, הולך מסביב, כן? ככה בארץ היו, מגיעים ליד החבר'ה, עוצרים, אז היה סוברות מצ'וקמקות בארץ, מי שהיה לו סובר היה נחשב, סובר, קופה, היו מצמידים לזה כל מיני פלסטיקים, אתם מבינים? והאוטו כולו מתפרק, וכמובן פול ווליום, ועושה חרקות שם, אבל לא תמיד זה היה עושה, כי העוד המנוע שלו היה מצ'וקמק. כן, זה העולם של הבלוף, לחפש תשומת לב, כן? בכל אופן, עבירה מספר אחד, רעה מספר אחת, עזבת אותי, עזבת את השמירת מצוות.
עזבת את התורה. אבל נהיית חילוני. מה פירוש? עזבת את השם ונהיית כמו הפקר. מה שבא לך אתה עושה, אין לך דין, אין לך דיין, אין לך יותר בורא בחייך. אבל יש רעה כפולה. אחד, עזבת את השם, שתיים, הלכת אחרי הבל הבלים. הלכת לעבוד אלילים. פירוש, החילוני, חרדי לשעבר, זה שקורא לעצמו חוזר בשאלה, לא יודע מאיפה הביאו את הביטוי המטומטם הזה, למי שלא הבין, זה בא כקונטרה, הפוך לזה שאומרים חזר בתשובה. אז אומרים חזר בשאלה. רק הפלגמטים האלה לא מבינים שחוזר בתשובה זה לא מלשון קיבל תשובה על השאלה. זה תשובה מלשון לשוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. שומעים? מה זה לחזור בתשובה? לשוב להשם. כן? אז הם הפכו את זה לשאלה. טוב, נו, לפחות מבינים למה מתכוונים. אז החוזרים בשאלה, הם נהיו כמו גויים. לא גויים, סליחה, גויים עוד מאמינים במשהו. הם נהיו כמו בעלי חיים. זהו, כלב מקשקש בזנבו. קופץ, רואה סטייק, קופץ, משתולל. רואה אישה, נקבה, רץ אחריה. כמו בעל חיים. אכול ושתו כי מחר נמות. זה רעה אחת, תתפלו. אבל יש רעה כפולה. עזבת יהדות, עזבת ישיבה, עזבת כל, מה נהיה נוצרי עלוב מיסיונר? כמו הפלגמטים האלה שמשקיעים אלפי דולרים כדי למשוך קצת תשומת לב שיבואו כמה חילונים והתנצרו. והם כבר הצליחו לתפוס כמה שוטים שיכנסו בקד שלהם. נוצרים, אנחנו יהודים משיחיים. יהודים משיחיים, ימשכו אותם טוב טוב, שמן יעשו מהם. אתם שומעים? בקיצור, מה אני אומר לכם פה? עזבת אותי, זה אבון גדול, אבל עזבת אותי בשביל חתיכת פסל עלוב או יושקה, ג'י סי פני, בשביל יושקלה עזבת אותי, של מוחמד עזבת אותי, אנלפבית, בן 70 נשוי לילדה בת 5, 6, 7, 8, לא יודע בת כמה, אחד שלא ידע קרוא וכתוב, אחד שהולך הורג אנשים שיסכימו לקבל אותו כנביא, עזבת אותי בשביל הספר הזה מלא בטעויות, בשביל זה עזבת אותי? אוי לבושה ואוי לחלימה. בושה שעזבת את השם, טיפה שכמוך, ואוי לחלימה שהחלפת אותו בזבל. בזבל החלפת אותו. יהלום מחליף בחול. זה מה שהשם אומר. אומר, אני לא מבין, איפה ההיגיון שלך? אותי עזבו מקור מים חיים. אני, כל המים שבעולם, זה אני. וזה שלך. בחינם. זרקת את הכל כדי להביא איזה בור עלוב עם מים, עם חול, מעורבב. ככה, אתה שותה, אתה נחנק ומת. בזה החלפת אותי? מה נגיד ביום הדין? אוי, לנו מיום הדין. יש כאלה החליפו את השם באלוהי הכסף והזהב. רק כסף מעניין אותם. זהו. כסף, כסף. 15,000 שקל להרצאה. אי אפשר אם לא. לא בא. זהו. הבנתם מה קורה? רבותיי, אני רוצה לסיים בהודעה. ברוך השם, כידוע לכם, העולם מתקדם, העולם הטכנולוגי, ואנחנו חייבים להתאים את עצמנו בעולם הקירוב לפלאי הטכנולוגיה, כי אנחנו צריכים לנצל את מה שיש בעולם, לקרב כמה שיותר יהודים לקדוש ברוך הוא, להבינו שבשמיים. כידוע לכם, המכוניות החדשות שיוצאות עכשיו, שנת 2016-2015, הרבה מהם אין כבר בפנים סידי פלר. אי אפשר יותר להכניס דיסק, אין דיסקים במכוניות החדשות, לא בכולם אמנם, אבל כבר הרבה חברות מייצרות היום מערכות סטריאו רק עם USB, אין כבר יותר דיסקים. לא יודע מה הם מפסידים מזה, זה לא הגיוני בעיניי, אבל הנה זה המציאות. משמע שבתוך שנתיים, מקסימום שלוש שנים, לא נוכל לעשות את ההשפעה הענקית שיש לנו עם הדיסקים כיום. שהדיסקים מחזירים אלפים של אנשים בתשובה כל שנה. כי עכשיו כבר אני מתחיל לשמוע יותר ויותר, יש לכם USB דרייב, זה נקרא פלאש דרייב, בארץ קוראים לזה דיסק און קי. זה
זה, אני אתן לכם דוגמה למה מדובר. זה ה-USB, תשמעו טוב, ה-USB הזה, הנה זה, שחברים אותו או למחשב או לאוטו, מכשיר קטן כזה, מחברים אותו לאוטו, למחשב, אפשר, זה בא, מה שאנחנו הכנו, זה בא כבר עם שני הצדדים, צד אחד למחשב ולאוטו, צד אחד לטלפון. אתה יכול גם לחבר אותו לסמארטפון, אתה יכול לחבר אותו לכל דבר, בקיצור, שיש. בארץ זה כבר עובד. בעברית סיימנו את הפרויקט, יש כבר מקום, אפשר להזמין דיסק און קי 32 גיגה בייט, אלפי שעות של הרצאות שלי של במשך השנים, עם כל הסרטים גם. אפשר לחבר את זה לטלוויזיות, אפשר לחלק את זה מתנה לחילונים שאתה מכיר, לקרובים, חברים, בני משפחה, מחברים את זה ישירות לטלוויזיה, יש להם את כל הסמינר, תורה ומדע, תכלית החיים, שבת, הכל, סרט אחרי סרט, במקום שירות הזבל ואת הזוהמה שמראים להם בטלוויזיה, לפחות ילמדו תורה. כרגע, כל מי שמעוניין להזמין, המחיר בארץ 75 שקלים, שזה כלום, גרושים, 32 גיגה בייט, אלפי שעות, עם כבר ההרצאות על זה, ריק, כמדומני בארץ כבר עולה יותר, או בערך אותו דבר, ריק, שקונים בחנות, בלי הרצאות עליו. המטרה כמובן, כמו תמיד, היא לזכות את הרבים, זה לא למטרות ביזנס ולא כלום. כמובן, שחר שם היה צדיק, זה שטיפל בכל הפרויקט של המיליון דיסקים, כל מי שמעוניין להזמין ממנו, בין באחד, בין בעשר, בין בחמישים, מי שמעוניין לתרום לזה כדי שנחלק לחילונים בארץ, המספר הוא 054-842-0242, שחר שמאי. הוא העוזר הנאמן שלי בכל ענייני הדיסקים והדיסק-און-קי בארץ. כל מי שמעוניין, עכשיו אני בעזרת השם מגיע לארץ עוד שבועיים שלוש, כבר הוא אוסף קצת כספים מכל מיני תורמים כדי שנוכל לחלק בהרצאות לחילונים פוטנציאליים. אי אפשר לחלק, זה הרבה כסף, לחלק אלפים כאלה, זה לא פשוט. לכן צריכים לחפש את אלה שהם באמת רציניים ומספיק אינטליגנטיים ובאים להרצאות ומראים עניין, שצריכים את ה... דרך אגב, לא לשכוח, ברגע שאתה נותן את זה מתנה לחבר, זה לא רק שאתה מחזיר אותו בתשובה. הוא נשאר עכשיו מקושר לתורה לפחות לשנתיים שלוש. יש שם אין סוף הרצאות, עוד אחד ועוד אחד, זה לא נגמר פשוט. הוא מחבר את זה באוטו, ועוד שנתיים הוא לא יגמור עדיין. זה לשמוע. אודיו או וידאו? יש גם אודיו, גם וידאו. גם לשמיעה, גם לצפייה. בעוד בערך שלושה שבועות אני מעריך שגם פה יהיה לנו באנגלית. יהיה לנו את אותו דבר באנגלית, באנגלית יש הרבה יותר הרצאות במשך השנים, מקווה שכולם ייכנסו בפלש דרייב, עובדים על זה כרגע, בחרנו כבר את ההרצאות היותר דחופות, נקווה שזה ייכנס, בעוד שבועיים שלוש נדע מה יצא לנו. אבל כרגע בעברית לא לפספס את ההזדמנות. אפשר עדיין לתרום לדיסקים, הדיסקים ירוצו בערך עוד שנתיים שלוש, כן? ואנחנו עובדים חזק מאוד עדיין עם הדיסקים, שולחים משלוחים כל יום, בארץ חילקנו מיליון דיסקים בחינם, בעזרתם האדיבה של כל מיני תורמים של למרבה הפלא, רובם באו מכאן, מארצות הברית. רוב התורמים תרמו מאמריקה. כי בארץ אנשים קשה להם, משכורות כאלה, דלות, קושי יש להתקיים. ורוב המאזינים שלנו הם צעירים, עד גיל 30, זה הממוצע, זה האחוזים הכי גבוהים. מגיל 20 עד 30, תקופה שאנשים בונים את חייהם, קשה להם עכשיו להתחיל לתרום תרומות גדולות. אבל אתם יודעים, דין פרוטה כדין מאה, השם יודע, רחמנה לי בבאי, השם מחפש את הלב. אם הוא רואה אדם בארץ שמרוויח 4,000 או 5,000 שקלים, והוא מנסה לתת כמה מאות שקלים להציל יהודים ולקרב אותם לתורה ולמצוות, זה מעשה ענק בעיניו, ענק. שיכול להוריד מהאדם הזה המון המון דינים ביום הדין, המון. הוא מקריב יומיים עבודה בחודש או יום עבודה בחודש כדי לעזור ליהודים זרים שישמעו דברי תורה והתקרבו. יש לך מעשה יותר אציל מזה, תגידו לי אתם. אבל איך אומרים, לא כל אחד, יש אנשים שהיצר הרע שלהם גדול, עשירים ככורח ולא מוכנים לעזור, אין, מבטיחים, נעשה ו... כשזה מגיע לשלב המעשה, לצערי הרב לא נותנים. אני רוצה שוב לעודד כל מי ששומע אותי, נא לתרום לזה, נא להזמין, נא לקחת לעצמכם, כל אחד לפי שיקול דעתו, לפי יכולתו,
שחר שמי 054-842-0242, הוא ישלח לכם את זה בדואר, או תוכלו לאסוף את זה מרמת בית שמש. אבל צריכים להתחיל להציף את הארץ במכשירים האלה. קטן מאוד, לא תופס מקום, אדם יכול לקנות הרבה כאלה שיהיה לו תמיד בבגאז', כל פעם שנתקל בחילוני, מהכספי מעשר כמובן אפשר להוריד את זה, אין דבר יותר גדול מהצלת נפשות, מהחזרה בתשובה, מכספי מעשר, הוא קונה כאלה, יש לו איזה קופסה, כל פעם שהוא נתקל בחילוני, בעבודה, בביזנס, ברחוב, ברכבת, באוטו, במכונית, במונית, כך, מתנה ממני. הרבה פעמים אנשים גם הסכימו לשלם, לא, לא, תגיד, אני אשלם לך. אין פסול בזה, העיקר שזיקית אותו. יהיה רצון שהדבר הזה יפרוץ לכל קצוות תבל, ונזכה להחזיר עוד ועוד ועוד אלפים של יהודים להבינו שם השמיים, ונקרב בעזרת השם את הגאולה, במהרה בימינו, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.